אבל זה במילים אחרות, היום אומר השם, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, לכו מפה, לא רוצה אתכם. לא רוצה שתפעלו במניין. רוצה שתפעלו ביחיד, לך מפה. לך. לא, דווקא. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה מלמד פה? הולך נגד רצונו של השם. גדולי ישראל אומרים לך לא להתפעל במניין. גדולי ישראל אומרים לך לא להתפעל ללכת למיק, וגדולי ישראל אומרים לך להיזהר. אתה מסכן את עצמך ואת האחרים. אז מה? להיות חכמולוג? לנסות? תראו מה שקורה, השם מצילנו, תראו מה שקורה. צערנו. תראו מה שקורה, בריכוזים כאלה של, של אנשים חרדים, צדיקים, אשריהם ואשר חלקם, רוצים לעשות רצון השם. אבל לא ככה. אמרו לכם לא. תראו מה שנעשה בבני ברק, השם יצילנו, שהשם ישלח להם רפואה שלמה לכולם. אבל תראו מה שקורה. לא צריך ללכת נגד. השם אמר לך עכשיו, הלו, לך עמי בו בחדריך וסגור דלתיך בעדיך. חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. מה עכשיו? מה העניין? לא, לא, אני עכשיו פה רוצה לתת גם איזושהי קונטרה שמאוד הרגיזה אותי. אתם יודעים, בושה וכלימה, מה אני אומר לכם? בושה וכלימה מה שנעשה כאן. די, אבל די, די, באמת די. די, אנחנו עכשיו כולנו בצרה אחת, לפחות אח לצרה יוולד, לפחות בתקופה כזאת, שקצת התאגדו. גם פה החילונים, לא אגיד החילונים, זה לא נכון. הקומץ הרעשני, הקומץ הזה של הכתבים, הפראי אדם, מחפשים לעשות עליהם על חרדים, זה בגלל החרדים, תראה איך הם נראים, פפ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 
אפלות שכל דבר היהודים היו אשמים? מה זה? שמה שעשו לנו פעם גויים, היום אנחנו שומעים שיהודים עושים לנו? בושה! מה זה הדבר הזה? אני רוצה לגלות לכם סוד. אתמול דיברתי עם אחד התלמידים שלי, אומר לי הרב, אתה יודע מה נעשה בצבא? ריכוזים חרדים, זה עוד, תשמע, אין פה, זה כל אחד איש לעצמו. איש, איש לעצמו. בסדר, אז יש לך כמה אנשים שעשו לא בסדר. אוקיי. רבותיי, ארגון של המדינה, הצבא, יש ארגון של המדינה יותר גדול ממנו? של המדינה. בבקומים מגיעים חיילים להתגייס, סגורים בחדר אחד 1,500 חייל. זה מותר? למה? איפה כולם? למה אף אחד לא מתעורר? למה אף אחד לא צועק? למה? לכם מותר לעשות מה שבא לכם? שמעתי שהיה איזה קורס טייס, והיו שם חולים ולא ביטלו את הקורס, היו צריכים להשפז, לשים אותם שם בכולם בבידוד, אמרו לא, לא מבטלים את הקורס. זה בסדר? מה כאן קרה? יש הלכות אחרות. היום הצהריים שמעתי, הייתי בדרך, שמעתי את הרב משה בן לולו. הוא אמר, תראו מה שזה. אתמול ביפו. כמה ערבים ישבו ברחוב ביחד, באו שוטרים, אמרו להם ללכת. הם לא הסכימו, והם התחילו להתעמת עם השוטרים, ונהיה שם בלגן. איי, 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 רבותיי, אומר שהראו שדיברו על זה בעיתונות החילונית, מה הם כתבו? כמה אנשים התאגדו ובאו שוטרים, פיזרו אותם ברימוני אלה, הם לא הזכירו מילה אחת להגיד זה ערבים. אם זה היה חרדים, זה היה מתנוסס באותיות קידוש לבנה. על הערבים בתוכה תלינו כינורותינו. מה יהיה? זה לא יפסיק העליהום המכוער הזה? זה לא יפסיק? עוד לא למדנו לקח. אבל יבוא המשיח רבותיי ויתתה את כל האנשים האלה. אלה שחושבים את עצמם היום יושבי רוכבי אתונות סחורות, הם יושבים למעלה, הם אומרים לעם מה לעשות, הם יושבים בתקשורת, הם בעל הבית של העולם. אם תשים בשמיים קינך, חמישה מורידך, נאום אדוני, אומר הקדוש ברוך הוא. דע לך בן אדם, היום אתה מרגיש גבוה? סתן לשועיה. חכה. ראית היום בעולם איך הקדוש ברוך הוא יפיל ממלכות? יפיל. יפיל. אנשים שאתמול היה להם נכסים וכסף, היום אין להם. עשירי עולם, אנשים עשירים, חברות פשטו רגל. חברות גדולות, פשטו רגל. הקדוש ברוך הוא עושה סדר בעולם. אחים יקרים, אני מדבר על הכתבים שבטלוויזיה, ברדיו, בעיתונות, תחזרו בתשובה, תתעשתו. תדעו לכם שזה הרגעים האחרונים שלכם לשלוט. או שהשם יוריד אתכם, או שאתם תרדו למטה לבד.
כדאי לכם להתחיל לתפוס קצת זווית במוח שלכם ולהבין שיש כאן בעל הבית לעולם. הוא כבר יראה לכם איך הוא סגר את כל העולם, משהו שאף אחד מכם ואף אחד לא העיז להאמין שיכול לקרות. והנה זה מול העיניים של כולנו. אי אפשר לצאת, אי אפשר ללכת, אי אפשר לבוא, אי אפשר להתחבק, אי אפשר להתנשק, אי אפשר לתת יד, אי אפשר כלום! כולם בבית. סגר, כלא. אנשים בדיכאון. מי שאין לו יראת שמיים, אין לו אמונה, מסכן! כל היום יושב ליד הטלוויזיה, שמות השטויות שאתם מוכרים לו. מסכן! מה אתם יודעים לעשות חוץ מלייאש אנשים? מה שהם שומעים גדולי תורה, תלמידי חכמים שומעים איך להתנהל, איך להתייעל. איך לשלוט במחשבה, איך לשלוט בשכל, איך לשלוט בילדים, איך לתת לילדים תעסוקה, איך ללמד. איי, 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 אחים יקרים. כמה מסכנים האנשים שהם חושבים שהם בלבטים על העולם, כשיבוא יום השם ויראה לכולם כמה הם אפסים, כמה קטנים הם יהיו, כמה הם יתבזו. איי, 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 זאת תורת העולה, חיים יקרים, זאת תורת העולה. יש לנו הרבה מחשבות בימים הללו, עכשיו יש זמן לחשוב, עכשיו כל אחד נהיה בודד, מתבודדים, יש זמן למחשבה, לא עובדים, המרוץ עצר, המרוץ פסק, אין יותר מדי עיסוקים, אין בנקים, אין כלום, אז אתה יושב בבית, אתה מתחיל לחשוב, אז יש זמן למחשבה. יש זמן למחשבה, מתחילים להתקדם. או ללכת אחורה, אחד משניים. יש כאלה שהמחשבות תורדות אותם מן העולם. חושבות מחשבות אבן. חושבים מחשבות של כפירה חס ושלום. יש כאלה שיש להם מחשבות דברים בוא הנה. אבא קורא לנו. ילדים הביתה. כולם לעלות הביתה, נגמר, מאוחר. הקדוש ברוך הוא קורא לנו. שובו אליי ואשובה עליכם.